אפשר. היי. לא, הוא היי. שיגיד. היי. היא גילה להיות בעמדה של, של המנחה. כן. אין לי מושג. כאילו צילי, את פנית אליי, אמרת לי, בוא נעשה את זה הפוך. אני אף פעם לא הייתי בעמדה הזאת. ההוא ש... שמנהל את ה... ההוא שמנהל את השיחה. זה בפודקאסט שלך, לא? לא, נדב מנהל. הוא רק מפריע לנדב. זה, ואני זה שצטרף אליו, אבל יש לי הזדמנות. זהו, תתאמן עכשיו. אז אתה יודע איך קוראים לנו? אז לא, אל תגידי לו מה להגיד. למה לא? ככה, כי זהו אחרי. אבל עכשיו אני אין לי למי להגיד מה להגיד, אז אני אומרת לי, לא, אבל למה להגיד. זהו, חשבתי לעצמי שהיא לא תוכל להיות האיש שבאמת מקשיבה, והאיש שעונה, כאילו, את רוצה להתחלף בה עכשיו? לא, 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 לא. תשמע, אני מגיל 19 עם אותו אחד, אני פה למדתי להקשיב לגבר. זה לא פשוט, אבל כן, למדתי. מה זה גבר, ציפי? תראה, תלוי איך אתה מסתכל. בשבילנו, זה... למה את מסתכלת עליי? כי אני מנסה לחשוב. אם אנחנו אוהבות אותו, אז זה בעצם הפונקציה. להיות מאוהב זה חשוב. מעבר לזה, אין לי מושג. דובלה רוצה לדעת בשביל עצמו. מה זה הגדרה של גבר? דובלה עסוק בדובלה, לא? זה אמור להיות חבר. וואי, יש לי סוללה חדשה, חלשה. אני חייב להתחבר פה ולהיכנס למיטה. אין לי תה לבוא. זה גבר. זה גבר, אפשר להצטרף. את האנרגיה. טוב, יאללה, רציתי לשאול אתכם באמת. בואו נעשה את זה. כי כשאתם מה אני שואל אתכם, חשבתי מה אני שמח ששואלים אותי. זה מה שאתה עושה. זה מה שאתה עושה. קודם כל, מתי זה התחיל ובעצם למה? אתה מתכוון החיים או הצוזמן? לא, החיים זה לא קשור. זה התחיל באמצע הקורונה. זה התחיל באמצע הקורונה. נכון. למה? זה היה לגמרי מקרי. הסרט של ציפי, אויבת יקרה שלי, השתתף בפסטיבל לסרטים אחרים. איך קוראים לזה? לקולנוע אחר. The Israeli Other Film. Other Film Festival. ב-JCC, באפר ווסט סייד במנהטן. והם שאלו אותה, מי את רוצה שיעשה שאלות ותשובות? אז היא אמרה, צילי. ואני אמרתי לה, אני לא רוצה. אז היא אמרה, את כן רוצה. אני רוצה רק אותך, בלעדייך אני לא עושה. בדיוק. ואז אפשר היה לצאת מהבתים, היינו בסגר. וגם הפסטיבל התקיים בזום, הכל היה בזום. אז חשבתי, אמרתי בעצם, למה לא? וכל אחד לבד, אז למה שלא נהיה ביחד? אז אמרתי לה, את יודעת מה? אני אבוא אלייך, כי עם האוטו יכולת לבוא, לי נתנה להיכנס הביתה. אני אבוא אלייך, נשב כתף אל כתף, נאכל משהו ונבלה. אחרת אין טעם שאני אעשה את זה בלחות. ואז באתי, והיה לנו כיף גדול. נכון. נורא נהננו. מאוד נהננו, אז כשזה נגמר, וזאת הייתה, אני חושבת, התוכנית עם הצפייה הכי גדולה של ה-JCC, של הפסטיבל. והם נורא שמחו ששתינו היינו, אני מכירה אותם הרבה זמן, ציפי מכירה אותם הרבה זמן, זה היה כמו בבית. אמרתי לה, את יודעת מה, בואי נמשיך. זהו, התחלנו. היה לנו נורא כיף, אז אמרתי לי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, נעשה את זה יחד, נקרא לזה תזוזמן, נתארגן, ונעשה. ותוך שבוע התחלנו. נכון. והאמת היא שבהתחלה זה היה ממש כיף לבלות, כי אי אפשר היה לראות אף אחד, וככה פתאום פגשנו את כל החברים. אבל אתה יודע, רק להגיד לך, שתמיד אני אומרת שאני מלמדת, כי זה המקום היחידי שאני יכולה לחשוב. ממש. כשאנחנו נפגשים, אני לא יודעת איך אצלך בברנג'ה. אבל אצלי מדברים, קיבלת כסף, קיבלת מימון, אין לך מימון, כן מימון. אבל ממש לחשוב מה זה קולנוע וזה, זה רק שאני מלמדת. אבל על דברים אחרים, אז יש לי כמובן את ינקלה, שאני יכולה לדבר איתו וזה, אבל התזוזמן פתאום... ינקלה זה בעלי. ופתאום התזוזמן הזה הפך להיות מקום להרחבת החשיבה. היה עוד משהו, כי מכיוון שהכל היה משותק, ולא יכולנו, אני מעורבת בהמון דברים, ולא יכולתי לעשות כלום. אז חשבתי, אולי לפחות אפשר לעורר התייחסות, או להרחיב את המעגלים של ההיכרות של נושאים שחשובים לנו ומעניינים לנו, ואז אפשר יהיה להכניס עוד אנשים לעשייה, לפתוח את המודעות לדברים מסוימים שאנחנו מעורבות בהם, שאפשר להמשיך הלאה. ולאט לאט
בעצם קיבל אופי אחר וקצת שונה, והתערבבו המון דברים. לא חשבנו שנגיע לתוכנית המאה. שאתה מראיין אותנו בתוכנית לא המאה. לא מראיין, מדבר איתנו. משוחח איתנו. אני שונא את המילה רעיון. את שונאת. אבל אני אוהבת את השיחה. אבל גם את המהות של השיחה אני אוהבת. אבל זה בעצם... כשאמרתם התחלנו ונהננו, תרחיבו מה זה נהננו. תראה, אז אני אומרת לך, אני לא יודעת עליך. לא, אני לא יודעת איך אתה חי. ממש. אבל אני, קצת לפני הקורונה... מה נהנתם? לא, יש הרבה פחות דברים שנותנים לי, שאני נפעמת, שאני נהנית אפילו, אתה יודע, או בתיאטרון, או כל מיני דברים, אופרה, אין, גם לא היה. אז פתאום היה איזשהו דלנס כזה, איזשהו שטוח, והתזוזמן הזה, מה שאמרת לך קודם, הוא מעורר מחשבה. אבל עוד לפני זה, במקום הכי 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 פרטי והכי קרוב ללב והכי מיידי, פשוט נהננו להיות ביחד. נכון. נהננו להיפגש עם מי שאנחנו אוהבות, נהננו לאכול, אכלנו בלי סוף, כל הזמן. זה היה נורא. בגטים בהתחלה והפסקנו. אני הייתי באה עם בגט. לפני ואחרי או תוך כדי? לפני ואחרי. אסור לצלם אנשים כשהם אוכלים. היה לנו, פשוט בילינו. היה לנו נורא כיף. ומעבר לזה, ואז... כמובן, כל שאר הדברים נכנסו ויצקו תוכן, וכל אחד, הדברים הרציניים... אבל דבר אחד לא היה. אני חושבת שאנחנו, אני יודעת למה, אנחנו כל כך אכפת לנו ממה שקורה בארץ, עם הצד הפוליטי. אני לא מדברת על החודש האחרון, אני מדברת תמיד, ואיכשהו על זה לא הרבה דיברנו. לא רצינו לדבר, אנחנו החלטנו שלא נעשה פוליטיקה ולא נתחרה בחדשות יומיומיות, כי זה היה ממש לא לעניין. אבל זה לא להתחרות בחדשות, אנחנו יכולות עדיין לשוחח, אולי לא היום, אבל פעם אחרת... זה אחר... חלק מההתפתחות, כי בהתחלה דיברנו על לא לעשות את זה, ולאט לאט נזלנו לדברים שבאמת מציקים לנו, שחשובים לנו, כי אי אפשר בלי, אבל... גם כמה אפשר להתעסק בשטויות שלנו, זה לא... האמת, לא, אני לא יודעת. אם הייתי שואלת אותך, מה אתה היית מצפה משתי בנות כאלה? איך הפכת? אחת גבוהה, אחת גם מדע. לא, היא לא יכולה להתאפק. לא, אני רוצה לדעת למשל מה אותו מעניין לשמוע משתי בנות. זהו, אתם מכינות את השיחה? אתם... לא. מה אתם מכינות? כלום. אני לא רוצה, אני כותבת שלוש, ארבע שאלות, חמש לפעמים, כי בדרך כלל, תראה, בהרבה מקומות אני מרגישה את עצמי בורה. בורה, פרופסור בורה, המון נושאים. אז אני שואלת שאלות שבאות מתוך סקרנות על משהו שאני לא בקיאה בו. תראה, אין לנו צוות, זה אנחנו, ואנחנו עושות את זה בבית, במחשב, מיידית. אין לנו, אנחנו לא מתחקרות, אנחנו לא חוקרות, אנחנו לא תוכנית, אנחנו לא מתיימרות להיות תוכנית רצינית שמביאה חומרים. אני לא יודעת כלום. רוב האנשים אני מכירה, אבל זה אחרת. אבל יש אנשים שאני לא מכירה, אני פשוט מקשיבה וסקרנית. אני מעדיפה כאלה שאני לא מכירה. אז אנחנו מפטפטות. אבל אני גם, אין לנו עניין לעשות את מה שכולם עושים בתוכניות הרגילות, כי את זה כולם עושים בתוכניות הרגילות, ואנחנו לא צריכות את זה. אני חושבת שכן, בהתחלה עפנו על עצמנו וסתם קשקשנו וקשקשנו וקשקשנו. אנחנו עושות עכשיו. לא, אבל היום אין לנו בעיה לקצר את התוכנית, לעשות פחות. לי לפעמים אפילו אין סבלנות לעצמנו בתוך האורך הזה. אז זה משתנה כל הזמן, ויש אנשים שיותר כיף איתם, יש אנשים שפחות מעניין איתם, יש כל מיני. אנחנו לא עורכות, אנחנו מקליטות, עושות והולכות. זהו. ואוכלות. איך זה מתחיל? איך הבחירה של האנשים? איך, מי, כאילו, איך אתם מגיעות, או את מי אתם רוצות? איך זה... קודם כל חברים. אנחנו מכירות הרבה אנשים, גם לי וגם אני. קודם כל חברים. אז בהתחלה, כמובן, מי שהסכימו לנו בקלות, כמוך למשל. מתמסרים. כן, אלה שמתמסרים בקלות ואלה שאוהבים אותנו באמת. נכון. אז יצאנו ביחד לטיול יד ביד, זה הכל. ובהמשך יש כאלה שפנינו אליהם ומאוד שמחים, יש כאלה שפונים אלינו ומבקשים. זה כבר צובר
זה כבר הרבה זמן, אז זה צובר כל מיני אפיקים שונים. אבל הרוב זה אנשים שאנחנו מכירות. אבל מה שיפה, שאנחנו מכירות מכל מיני תחומים. כן. זאת אומרת, יש לנו החל מ, אתה יודע, כל סוגי האומנות, דרך חינוך. תרבות, חינוך. דרך פסיכולוגיה, דרך דברים שמטרידים את כל העולם, כמו טרוריזם, אתה יודע. היה לנו בעצם תוכנית אחת שעסקה באמת בקונפליקט. זה כל הדברים שאנחנו מעורבות בהם, אנחנו מעלות. אבל אני גיליתי שאני הולכת עם משושים ומחושים חזקים כל הזמן, כי בכל מקום יש פוטנציאל למצוא מישהו לעניין אותו, או שמתעניין, או אני חושבת שכדאי להביא אותו. אז אני כל הזמן, לאן שאני הולכת ואיפה שאני נמצאת, אם יש מישהו שאני חושבת שיכול להתאים לנו, אני מציעה, או שניגשים אליי ומבקשים. זה תחום מסוים, זה פתוח. לא, התחום היחיד זה אם הבן אדם או הבת אדם מעניינים, או שהם עוסקים בתחום שיכול להיות לעניינת, יכול לעניינת מישהו. אין אף אחד שמעניין את כולם. תלוי איך מגיעים לאנשים. לא, אבל אין אף אחד שמעניין את כולם, אבל כן, הסקרנות שלנו מספיקה כדי לפרוס את זה לכל הכל. אבל יתרה מזאת, אנחנו לא עושים, שהיה לנו מקרה אחד או שניים, שזה הפך להיות, אתה יודע, לאלם חייך, אז לא עשינו את זה, זאת אומרת, לא שידרנו. אותנו מעניין, למשל, אותי לא מעניין לשאול אותך מה שכולם יודעים. אתה שחקן, אתה זה, אתה מופיע את זה. לא, אותי מעניין איזה דברים מעניינים אותך? מה אתה חושב כבן אדם על, למשל, על מוות, על החיים, על כל מיני דברים כאלה? זאת אומרת, זה לא חיים שכאלה, בשום פנים ואופן לא. כי אני, מה אני צריכה לדבר, למשל, איתך על דברים שכולם יודעים? אין בזה טעם. דהפך, אני רוצה לראות, למשל, אני חושבת ששאלנו אותך איזה ילד היית. זה דבר שאני חושבת כל פעם שאני פוגשת בן אדם, איזה ילד הוא היה? מה נשאר לו מהילד היום? או למשל, איזה פחדים היה לו כשהוא היה ילד? איזה פחדים נשארו? אנחנו סוחבים שריטות, דברים מסוג הזה. אבל אנחנו לא מעלות את זה, הרוב לא. כי אנחנו שואלות אותם על, בעיקר על התחומים שהם מתעסקים בהם, או אבל איך, על המהות. או על המהות של הדברים שמתעסקים בהם, או על איך זה מתחבר אליהם או אלינו. מאוד שונה, מאוד שונה מדבר לדבר. נכון. ואנחנו עושות את זה בדרך כלל באנגלית, ולפעמים בעברית, כי יש לנו צופים גם מארצות הברית וגם מישראל, ובכל מקום בעולם. בסך הכל זה כיף. אבל אתה יודע, בסך הכל תחשוב על עצמך, רגע, כשאתה, דרך אגב, אתמול הנכדים שלי סיפרו איך הם פוגשים אותך בקפה שם, איך זה נקרא, אוריג'ן? כן, הם היו נורא מבסוטים. אבל הנקודה היא אנחנו, כולנו, אני חושבת, היום מוטרדים פחות או יותר מאותם דברים. ולא חושב איפה אתה נמצא, באיזה צד אתה נמצא. מה זה אותם דברים? מה זה אותם דברים? תראה, חלק מהדברים, אתה יודע, כולם חושבים על מה יהיה איתנו, לאן אנחנו הולכים, מה קורה למשל עם המדינה, מה קורה מה זה בכלל הקיום שלנו, אני מתכוונת לזה באיזה מובן עמוק. זאת אומרת, לא השאלה פשוטה של מה כל זה, זאת לא הנקודה. משהו בסיסי שאנחנו לא בטוחים בו. אני חושבת שמשהו בסיסי שקשק אותנו. וכולנו, זה מעניין. ברגע שאנחנו נוגעים ובאים לשם, בסך הכל אנחנו, רוב אנשים חווים אותם דברים, אם אתה מצליח לעלות את זה למעלה, אז זה נורא מעניין. אבל אני חושבת גם שמי שצופה בנו, אם בכלל, צופים. זה אנשים יותר מבוגרים, זה אנשים בגילאים שלנו. השאלות על החיים מתערבבות עם המון דברים אישיים. אנחנו כבר עמוק בתוך הדרך, אז גם העניינים החברתיים, פוליטיים, מדיניים, אבל כל אחד במסלול האישי שלו, מה עשיתי עד עכשיו, כמה עוד יש, מה זה אומר, איך עוברים את זה, איך נמנעים מזה, אכלנו אותה, לא אכלנו אותה, אנחנו רוצים לתקן את זה, אנחנו משלימים עם זה. כל אחד,
כולנו נמצאים באותו מקום הבחינה הזאת שהמסלול ברור לנו בלי לדעת את המהות שלו ואת התוצאה שלו. אז אני חושבת שמכיוון שאנחנו לא מדברים על חבר'ה בגילאים של הילדים שלנו, אנחנו חושבים עליהם משמעות אחרת. אנחנו חושבים עליהם, כי אנחנו כל הזמן חושבים איזה עולם הכנו להם. איזה עולם הכנת לילדים שלך, דוב, אבל זה את עושה בגילאים שלנו, לא בגילאים של 20. נכון, איזה עולם הכנו להם, עם כל הקדמה וכל הדברים הטובים, ואיך קוראים לזה, הקורקינטים החשמליים. היו לכם, יש איזה מפגש או מפגשים שאתם ממש ממש יצאתם והלכתם עם זה וזוכרים את זה, או תמיד. זה יושב אצלכם משהו שהפתיע אתכם, או איזה שיחה שבאמת מלווה אתכם, או והיא זכורה לכם? כמעט כל, לפי דעת, אני חושבת שכל אחד הזיז אותנו משהו למקום אחר. קודם כל יש גילויים חדשים. ודאי. אנחנו מגלות הרבה דברים שאנחנו לא יודעות או שמעניינים. אצלי זה קורה בעיקר אחרי, לא שבתוך כדי או שהשיחה נגמרת, כי תמיד, תמיד זה נדמה לי שלא הצליח, תמיד. אני תמיד נגמרת השיחה, זה לא עבד, זה לא נכון, זה לא טוב. טוב, נניח לזה קצת ונראה אחר כך. אחר כך זה נראה קצת אחרת, או שיש לי, יש תוכניות שאני הרבה פעמים עוברת את זה לראות שהכל בסדר, או שאני מעבירה את זה כדי שיעלו את זה, אז אם זה בעברית אני צריכה לעבור על זה, כי לא מבינים פה עברית, אבל... איזה מפגש שעכשיו עולה לך בראש, שממש כאילו הבנת שקרה שם משהו שהיה שווה בשבילו לשבת ולהקשיב? היו כמה דברים שאותי עניינו, שאני מאוד חושבת עליהם, שזה נקרא shared reality, המציאות המשותפת. זה עשינו עם פרופסור היגנס, אותי זה מאוד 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 עניין. אותי מאוד עניין, מה שקודם ציינתי, זה איך בן אדם פשוט הופך לרדיקלי. זאת אומרת, מה מביא בן אדם, אתה יודע, להרוג. זאת אומרת, הרבה דברים שאני חשבתי עליהם, היום אני חושבת עליהם, אבל בצורה קצת אחרת. מה מביא בן אדם לקום בבוקר וללכת להרוג? באיזה מצב אני צריכה להיות כדי שאני ארוג? אז הרבה דברים שנפגשנו עם אנשים, אני שלחתי את השאלות אליי. איך אני הייתי מתנהגת? מה יגרום לי לצאת החוצה, לעזוב את הכל, לשנות את העולם? אני אעשה את זה? אני לא... למשל, בספרות, אני יודעת למשל, המחשבות של סופר, מה הוא חושב על החיים, נגיד אדגר קרת. היה מעניין מאוד, לא לדבר דווקא על הסיפורים שלו, אלא... בזמן שהוא כותב, מה עובר לו בראש? נגיד מבחינת הדמויות. גם לך בטח היה. עניין אותי מאוד, למשל, פסיכודרמה. אני מקשיבה לכם עכשיו, אני חושבת, אני עוברת בראש, בכל זאת את תקופה, ונפגשתי עם הרבה אנשים. יש איזה משהו שאני תוהה. נפגשתי עם המון אנשים נהדרים. עם המון כוחות טובים, אנשים שעסוקים בעשייה מצוינת, שעושים יופי של דברים, ומשהו בפרופורציה בין המסה של מה שהם, ומה שהם מעורבים ואיך שהם משפיעים, לעומת המסה הגדולה שמכתיבה את התנאים של העולם, הדיספרופורציה. אז במעגל הפרטי, אתה אומר, איזה יופי, אני יכול לדבר עם האנשים האלה, אבל יש משהו שמאוד... מאוד מטריד מתחת לזה. מתסכל. משהו בפרופורציה, לא מסתדר. ויחד עם זה רואים... מה את מתכוונת בפרופורציה? כי עדיין הכוחות הגדולים שמזיזים ומניעים את העולם, זה לא... מעלינו. זה לא מהסוג הזה. אבל גם מעניין נורא להיות בתוך ההליך הגדול של היקום, שאתה רואה איך זה מסתובב וחוזר, ולא משנה מה אנחנו אומרים, ולא משנה מה אנחנו עושים. יחד עם זה... המעורבות שלנו שומרת על השפיות שלנו, ובכל זאת משנה קצת כל הזמן. אז יש את זה בפן הגדול יותר, יש את זה בפן הקטן יותר, אבל אני מתייחסת את זה כאל מכלול, כי גם יש, אנחנו לא מביאות, יש רמה מסוימת של אנשים שאנחנו לא מביאות אותם, רמה גבוהה מסוימת, כי אנחנו לא רוצות למקום רציני מדי, אנחנו כן רוצות שזה יהיה
קהל יותר רחב, שאנשים יוכלו למצוא את עצמם בתוך הדבר הזה. וזה, אני לא אומרת את זה לשלילה, כי אנחנו בסך הכל אני לא מסכימה איתך, אני חושבת שרוב האנשים יכולים להגיע לכל, להבין, ברגע שמדברים איתם בגובה העיניים. זה לא הקהל אני מדברת, אני לא אציק לאנשים מסוימים ואני אבקש מהם לבוא. יכול להיות שזה כן צריך לעשות את זה, אני לא יודעת, כל פעם אני מרגישה משהו קצת אחר, יש איזה משהו בסיסי שאנחנו הולכות במסלול מסוים, וכל פעם אני משנה קצת את ההרגשה שלי לגבי אבל את זה. יודעת, אני רוצה להגיד לך משהו יכול להיות שבחצי הדרך, עד חצי הדרך, עם תזוזמן, אני באמת האמנתי שאנחנו, כל אחד יעשה הכי טוב שיכול, אני אומרת את זה לסטודנטים שלי, ואנחנו נשנה במעגל הקצר שלנו, והעולם משתנה, ואנחנו כן יכולות. היום אני פשוט חזרתי אחורה, אני כאילו הרבה יותר מוכזבת. כן, לא נראה לי שאנחנו צועדים קדימה. בני אדם מתחילים להיות בכזאת, אנשים בכזאת מצוקה היום, כולל אני, שאני קשה נורא לפתוח לאיזושהי אמונה שאפשר לשנות. אני יודעת מה, אתה חושב שאתה עושה הצגה ונוגע באנשים שיושבים באולם, הם הולכים הביתה, אז הם יזוזו קצת לאיזשהו מקום. היום הם הולכים הביתה והכל כל כך מפחיד וכל כך עוטף אותנו במה יהיה איתן, עם כולנו. קצת קשה לחשוב טהור. את אומרת בדיעבד? מה? את זה את אומרת בדיעבד, או זאת הייתה המטרה שלך לגבי הפודקאסט? לא, אני נורא מאמינה, ותראה, לא נעים לי, אני כבר הרבה שאני מלמדת סטודנטים, ואני כל שיעור פותחת, מבקשת מהם, תמצאו את המשהו, איזשהו אפילו, נגיד, שאתם עושים סרט קצר, של 10 דקות נגיד, תמצאו דקה, שתגידו, או, זה מה שאני רוצה. ותלכו עם הדקה הזאת לסרט הבא, ותעשו ממנו 3 דקות. זאת אומרת, אז מה את רוצה? מה? מה את רוצה? אך היום אני לא יודעת. האמת היא, דוב, שעם כל מפגש שאנחנו פותחות סוהר למפגש עם מישהו שיכול לדבר למישהו אחר בצורה מסוימת, כי כל אחד נוגע בכל אחד בצורה שונה. ואם יש מישהו שמשהו מזיז אותו לכיוון יותר טוב, או להרחבת ידע, רצון לעשות משהו מסוים, להוביל משהו מסוים, זה בעצם מה שאני רציתי, כי אני לא מוכנה לוותר בגלל שהמצב לא טוב. עם משהו. אני לא מוכנה לוותר, אני חושבת שדווקא ככל שהמצב יותר לא טוב, צריך לעשות יותר, שלא לדבר על זה לקום בבוקר למשהו שאין לו תכלית או אין לו נורא, נורא מייאש. כן, אבל תקשיבי, זה לא פשוט. לך יש המון כוחות, אני מסכימה איתך, אבל אני חושבת היום, תראה, זה לא סוד שאני שטופה בהרצה למדינת ישראל. אני לא צוחקת. אני באמת לא יכולה לגור באף מקום אחר, איפה שאני גרה, אני לא גרה, אני לא שם בכלל. מצד שני, אני רואה נכוחה מה שעובר עלינו. כמדינה, ומה שקורה לנו. ואני תמיד בחיי, ואז שאני ילדה, קראו לי ציפ כפייר, בגלל שהייתי כל כך תמיד אופטימית, ושמחה, והכל. וקצת הלך לאיבוד, ואני מנסה לשלוף את זה חזרה, זה מעצבן אותי. היא שומרת על הכוחות שלה, קדימה, קדימה, ואני, הציפ כפייר, באמת שהייתי. פתאום, אני לא בטוחה, שאפשר להזיז משהו, שיש כוחות הרבה יותר גדולים מאיתנו, יותר פנאטים מאיתנו. שמוכנים להזיז ערים ולפגוע בכל דבר שזז כדי שאנחנו נעשה את מצוות השם, אני לא מקווה את מצוות השם, אבל את מה שאנחנו מאמינים. לא בטוחה שאני מוכנה לעשות הכל. לא בטוחה. וזה מוציא ממני קצת את האופטימיות. היא יש לה כוחות על, אני עמומה ממנה. היא ממשיכה, ואני מאמינה, אני מאמינה שאפשר לשנות, אבל הכוחות עוזלים וזה לא הגיל. אני רק הולכת נהיה צעירה יותר, וגבורה יותר. ואני גם מנסה להסתיר את מה שהולך לאיבוד. אבל מגוחה. לא, רציתי לשאול עוד משהו, אני מדבר איתם בעיקר על הפודקאסט, אבל האמת שפתאום חשבתי על זה,
איך אני, רגע, זה ברח לי, היה לי משהו, בלבלת אותי עכשיו עם הדבר הזה. יצאתי גם מסרט עכשיו, נורא יפה, ראיתי את הבן שלי, את הסרט, הבן שלי, וזה היה סרט נורא שהפך אותי, כי אז דיברת על הגיל ועל הסוף, יש שם איזה גבר בן 33 שחולה וצריך להיפרד מהבן שלו, כי לשלוח אותו לאיזה מקום שיהיה איתו ויגדל אותו, כי האמא עזבה, אבל לא יודע, נגעת בגיל, מה זה הגיל, ציפי? תראה, עד לפני כלום, לא חשבתי על זה בכלל, אני נשבעת באלוהים, לא אכפת לי מזה, זאת אומרת, אסור היה להגיד בת כמה אני, אני לא יודעת בת כמה, אני לא רוצה להגיד, אני כבר מבלפת. היא לא זוכרת שהיא נולדה בכלל. אני משקרת במסמכים משפטיים, שיתפסו אותי, אני אגיד, טעיתי בעשור. מה קרה? אז זה נכון, כל הזמן אני לא מוכנה להגיד את הגיל שלי, אבל זה היה המכניזם, אין גיל. אין גיל, יש את הכוחות שאתה בונה לעצמך. אני לא, אתה יודע, הכל, אז אני, בעניין הגיל... מתי תפגשי את הגיל? מתי אני אפגוש אותו? האמת היא... אתה יכולה לפגוש אותו. אני לא, אני משום מה פוגשת אותו בחודשיים האחרונים, וזה כאילו, עד שאני לא אעשה מיני ליפט. מיני. את מדברת על זה, זה, אוקיי, זה דבר שהוא אסתטי. זה, וכאן, נסדר את זה. אז תסדרי את זה, תסדרי את זה, אבל שאר הדברים כאילו, איפה זה, מתי זה יפגוש אותך ותגידי, אני בת ככה וככה, נשאר לי עוד 5, 10, 20. לא, אני כבר יודעים כולם, כולם יודעים על המצבה שלי, אני כבר חזרתי על זה 10 פעמים, על המצבה שלי כתוב, ממשיכה הלאה. אבל את כן נפגשתי מגיל בזמן אחר. כלום, חודשיים, שלושה. כן, אבל זה אני חושבת קשור, סליחה חבר'ה, שאני מחזירה את הגלה. אני חושבת שזה קשור למה שקורה בארץ, בפוליטיקה. לא, זאת קרה לפני. אני מאבדת את האמונה. מה זה לאבד אמונה באהבת חיי, במדינה? אין כמוני, אני הרי שטופה בכל מה שהכניסו לנו בבית ספר. מה? אני לא מבין את עושה את החיבור. איך את עושה את החיבור? לא, היא מערבבת פה שני דברים, כי היא כן נפגשה בגיל בזמן האחרון, והיא מגיבה לזה אחרת ולא טוב. והסיפור עם ישראל זה סיפור אחר, כי יש לה סיפור אהבה מאוד ספציפי. אבל זה לא קשור לגיל, לא? כן, קשור. אני חושבת שחלק מה... את רוצה את אמון? שמה? איך זה קשור? אני רוצה להגיד שיכול להיות שאני לא יכולה להחזיר את מה שאני שואפת לו. את הדברים שגדלתי עליהם. זה באמת עניין, זה באמת קורה עם הגיל, אני חושבת, שבמפן הזה הצודקים. אבל זה לא שאני לא לוקחת את זה לא טוב. אני עוד רואה את עצמי הולכת בריינס, ילדה בגשם, עם מיל גשם, אני רואה את עצמי משחקת בכיכר דיזינגוף, ילדה. אבל את לא, גם אני לא. לפני שבועיים הייתי ליד כיכר דיזינגוף, והלכתי, הלכתי נתח של תל אביב של פעם. זה שכונות שגדלנו בהן. לא זיהיתי כמעט כלום. ואני לא רואה הבדל. לא זיהיתי כמעט כלום. הורידו את כל הנונצדיקים של תל אביב. החזירו את הכיכר וזה מה שחשוב. הסתכלתי ואחר כך כתבתי לציפי, צילמתי את זה מלמעלה וכתבתי לה, אמרתי, אני לא מזהה מה שיש פה, הם רוכסים לנו את הכל. אז היא אומרת לי, אני לא מבינה על מה את מדברת. נכון. אבל זה דיברנו על זה משהו בעניין של התפיסה. אני לא, א', אני לא רוצה לראות, ב', לולי הסרטים הדוקומנטריים שבו אני באמת נפגשת עם בני אדם שהם לא בתוך הבועה שלי. אבל יש פה עוד משהו שזה מעלה לי על תל אביב. כי לי יש הרגשה שעשו לנו מחטף בתל אביב. אני מסתובבת בעיר ונוח לי, כי אני אוהבת, אני יודעת לאן אני הולכת, מה אני עושה, זה בבית. אבל הנוף האנושי השתנה מאוד. יש איזה, כל הזמן היו צעירים שנכנסו העירה, אבל בין זה שאנשים מהזמנים שלנו נעלמו, או הזדקנו, או יצאו מהעיר, או בעצם לא מסתובבים ברחוב. הם מפחדים? אנשים מגילנו לא סתם מסתובבים ברחוב, הולכים ספציפית למקום מסוים, אז את לא רואה אותם. ולמה הם לא מסתובבים אבל, ברחוב? אבל ברחובות יש את כל הדור הצעיר הזה, מסוג מסוים מאוד, ספציפי מאוד, ששתפו את העיר, מיליון תינוקות, מיליון כלבים,
הכל מאותו סוג, אין משהו, אין מרקם תל אביבי מוכר שליווינו במשך השנים. נורא מוזר. זה אתה נורא לא מרגיש מוזר, ככה? איפה גדלת? תזכיר לי. לא, אני דיברתי על דבר אחד, ואתם עברתם למקום. לא, אבל כאילו זה פתאום העלה לי משהו אני של... אני דיברתי על זה שאת הסתרת את זה, ואמרתי לך, אוקיי, זה, את מסתירה וזה קוסמטי, זה לא באמת, כי אנחנו הגיל הוא משחק משחק, ובאמת, אני... תתגן בעוד חודשיים שלושה, אתה לא תראה את זה כבר. כבר לא, יום לא. אזרחי. טיפי, לא. מה שאתה אומרת? היא לא תיקע בזה. זה חלק מהעניין, זה כמו שלא, היא לא תדבר על הגיל שלה, וכמו שהיא מתעלמת מזה, היא גם מתעלמת מזה. וכשזה מכה בה, זה עושה לה לא נעים, אבל זה ישנו כל הזמן. בטח שזה ישנו. אי אפשר להתעלם מזה. תראה, למשל, בקונטקסט של הגיל, אני דווקא עכשיו מוטרדת עם כמה סרטים, אם בכלל אני יכולה לעשות. תראה, קניתי עכשיו מצלמה, כי המצלמה שלי היא כבר ישנה, והיא לא HD ממש, אז עכשיו אני לא חשוב, שאני קיבלתי מענק, אז אני, הם קונים לי את המצלמה, זה לא מכיסי, אבל לרגע הססתי. זאת אומרת, האם יש לי עוד כוח לרוץ ככה, לבד, בסרטים דוקומנטריים, בלי צוות, בלי כלום, לבד, אני פשוט רצה לבד עם המצלמה, כמו זה, זה ממש... האמת היא דבר... זה שתכסי את זה, זה לא אומר... נכון, זה לא עושה כוח. עכשיו, אני רוצה לפחות... עוד שלושה פיצ'רים לעשות. נו באמת, what the fuck, מה שנקרא. יהיה לי כוח, לא... אז זה כאן הגיל באמת נכנס. כי הדברים שאנחנו רוצים לעשות, לא הלכו מאיתנו. אני לא מרגישה שמשהו בגלל הגיל קבע. ואני לא נותנת... לא, זה לא, גם אתה. לא, אתה גם כן ממציא את עצמך כל הזמן, אין מה לעשות. כן, אבל גם אני, כאילו, חושב על זה ש... לא, הגענו לזה כי את משכת אותי לשם, אבל... חכה, אני יכולה גם... אבל אני לא בא לי לא. אבל אני כל הזמן חושב על זה שהייתי רואה את ישראל גוריון נוסע הרבה בתל אביב עם האופניים, הלוך חזור. נכון. הייתי רואה את אילן דאר משוטט ברחובות, נכון. הלוך חזור. איפה הם עכשיו? אין את אילן דאר, אין את ישראל גוריון. עכשיו אני שואל, ואם כבר אנחנו מדברים, אז שואלת אותך, איך את פוגשת? את הגילה, את אומרת, אני לא פוגשת. עכשיו, לא אני פוגש. יודע... אני יודע שאני פוגש אותו, כי מה לעשות, כמה שאני אנסה להדחיק לעניינים, בסוף בסוף, כמה שאני אסתיר, זה לא עניין, איך שאני נראה, זה באמת... לא נראות. לא, אבל זה משליך עליך. לא, אני לא מדברת על אחרים, לא אכפת לי. תראה, אמא שלי עשתה משהו נהדר, לא אכפת לי מה חושבים עליי. באמת, כשרואים אותי, חושבים לי קצת קוקו. מה שלא מעניין אותי בכלל. קוקו, בסדר, all over the place. אין בעיה. מה שכן, צילי, מתכחשת למשהו, נכון שאנחנו לא יודעות לרכב על אופניים, אם לא ידעת. הזכרת אופניים. היא לא ואני לא. וגם היא וגם אני, ואתמול דיברתי עם בעל, האהוב שלי, בעלי, לא במובן אני הזה. הולכת לקנות לא, אופניים לא. שלושה גלגלים. לא, לא הבנת אותי נכון, זה לא אופניים, לא טוב, את בורכת לאופניים. מוצא. אני מדבר על זה, שהוא היה נוכח, הוא כבר לא יוצא מהבית, הוא לא יכול לצאת מהבית. אבל אני אצא על שלושה גלגלים, אני אקנה אופניים, שלושה גלגלים, שאני אוכל להיות נוכחת. כי אין לי כוח ללכת עכשיו מכיכר דיזינגוף עד נורדוף. אני לא יודעת אם אני יכולה להגיע לקרן קיימת, לא לקרן קיימת, לבן גוריון, תראה אותי עם קרן קיימת. אבל אופניים, שלושה גלגלים, זה סימן להכיר בגיל שלי. לא קלנועית. אז אני נתת את ההזדמנות לשאול אתכם, מגובה החיים שלכם, מה חשוב, מה לא חשוב. אהבה, היא מדברת, אה, היא אהבה. זה הכי חשוב. אני באהבה בגיל 19, אותה אהבה, אבל זה לא... זה לא רק זה, זה אהבה לא רק לבני זוג, אהבה נקודה. נכון, בכלל, זה נכון, היא צודקת. היא צודקת, זה לא גם אהבה, זה... אבל חוזרים לאותו מקום, זה אכפתיות. זה רצון... מה זה חוזרים לאותו מקום? הוא שאל מה הכי חשוב לך. אהבה, ואנחנו דיברנו כל הזמן על ה... על הצורך שלנו, שלך יש אותו חזק, ואצלי אני קצת מאבדת אותו, האמונה שאפשר לשנות בכוח אהבה. נכון. זה אפשר לאבד את זה. אתה לא, אני לא יכולה לשאול אותך, כי אני נזמין אותך פעם הבאה, אני אשאל אותך את השאלות האלה. אז אתם אומרים שזו פלטפורמה שבעצם גם אתם רוצות להזיז משהו, וגם אתם רוצות מפגש עם אנשים ש... שיתנו לנו השראה. יש לכם הזדמנות לדבר איתם, או להיות איתם, או לשוחח איתם. נכון. וגם זה ממלא צורך שלכם לפגוש אנשים אחרים, נכון. מכל מיני מקומות, מכל מיני אזורים, כדי להרחיב את ה...
או להתפתח, או אני לא יודע איך אתם קוראות לזה. אנחנו שוכחים שהמנעד הרגשי שלנו, והמנעד הקוגניטיבי שלנו, הוא רחב מאוד, ולכולנו יש מנעד מאוד רחב, ואיכשהו פתאום הכל הצטמצם, הצטמצם סליחה לביטוי לאיזשהו קיום, שהוא פשוט לא רק הקיום, כמה זמן אני עוד אהיה בעולם הזה, ושל... אלא בכלל הקיום של החברה שלנו. יש איזה משהו, משהו שקורה במשך, שקרה במשך הזמן של התמקצעות, של פוקוס על נקודות מסוימות שלא רואים את התמונה הכללית, נכון. את התמונה הגדולה, והכל נכון. שייך להכל, הכל מחובר להכל, וצריך לשמן את החיבורים האלה, נכון. ולרקח את המעברים. יש עוד משהו שבגלל העולם האינטרנטי, והגלובליזציה, אנחנו איבדנו חלק מהחושים שלנו. אצלי זה להפך. פתאום אני רואה שכולם, אני לא מבינה את האנושות, כל האנשים רוצים בעצם רובם אותו דבר. יש לנו אותו מנעד רגשי, למה אנחנו הורגים אחד את השני? מה זה הדבר הזה? אני לא בטוחה שכולנו רוצים את אותו דבר. חוץ מ... ואני חושבת שהאינטרפרטציה של התרגום משנה קצת את הכיוונים. אבל אנחנו רוצים להיות פה, ואנחנו רוצים שיהיה לנו טוב ונעים ויעיל. אז כל אחד עושה בדרך שלו. אבל העולם האינטרנט יצר משהו מאוד רגעי, מאוד מהיר, מאוד עכשווי, בלי תהליכים. איך מוצאים היום בפרק? זה משהו שזה חסר, שלא לדבר על זה, כל העניין של הסלבריטאות, של להיות ידוע לרגע, ומה זה אומר, ובכלל מה יוצא מזה, ולמי יוצא מזה. יש כאן התעסקות עם המון המון, אבל אני לא מגלה לאף אחד שום. אתה לא מפחד כי יום אחד תאבד את הנוכחות שלך בתרבות הישראלית, ויקחו את מקומך, אני לא אומרת לרעה, נועה קירלים וכאלה. אתה לא מפחד שאתה תהיה לא רלוונטי? אני בסוף אהיה לא רלוונטי. נכון. שאלה איך אנחנו מכינים את עצמנו להיות לא רלוונטיים. לכן פה נכנס מה שצילי מדברת עליו. זה לטפח את האהבה. לא חושב... את האהבה שבאנו לאחרים. אני לא חושבת. ללא קשר לאיך הם אוהבים אותנו או לא. אי אפשר לשנות את האי רלוונטיות שלנו, כי ברגע שלא נהיה, לא נהיה. לא, אבל... לא דיברתי. אני חושב. זה הרבה בחיים אני שלנו. אני חושבת אותי עכשיו, וחשבתי לזה שנייה, זה נכון ש... התפקיד שלנו משתנה, אם התפקיד שלי היה כזה, אני חושב שהיום, כבן אדם מבוגר, או בן אדם שמגובה החיים שלו יכול לתת משהו שהוא אחר ממה שנתתי לפני 20-30 שנה. כאילו אני מבין היום את הדבר הזה שאומרים, זקן השבט, הוא יודע, הוא מתייעצים איתו, מדברים איתו, וזה גם מה שחשבתי כשאני מדבר איתכם, שתוכלו לתת לי עוד איזה מבט של מה אתם אומרים, עכשיו, בכלל זה מפתיע אותי, כי גם אני עושה פודקאסט, אבל זה מפתיע אותי שאנשים עברו בכלל ממוזיקה שהם שומעים, הם שומעים אנשים מדברים כל הזמן. מה אתם חושבות על זה? מה זה? דרך אגב, רק שאתה עומד אני הולכת לישון רק עם הרדיו בלי תמונה. אתה מדבר על סקן השבט, ואני עוד רואה אותך במכנסיים הקצרים ומקפץ בקידוש. אבל לי יש המון רעש, אני יותר לא שומעת כלום. לפעמים אני צריכה להזכיר לעצמי לשמוע מוזיקה, יש איזה הדברת האינסופית הזאת, ובדרך כלל גם טלוויזיה אני בכלל לא רואה, אני לא יכולה לשמוע את הצעקות בייחוד בארץ, השיח נורא בוטה ואגרסיבי ופשוט למלא זמן ולהיות צודק ולתפוס רייטינג, משהו בדיבור לא נעים לי. אז אם אני שומעת משהו בעל ערך או משהו שנעים לי לאוזן, זה משמח אותי. אתה יודע, אבל אגב, בעיקר... אבל... מה? את מקשיבה לפודקאסטים? כן, לא, רק שלך לפעמים. אין לי זמן. אני לא יכולה, אני גם לא יכולה, אין לי זמן להקשיב. זה תמיד יש נומר... למה אנשים מקשיבים לפודקאסטים, אתם יודעים? אני לא. תעשה להבין. אני עובדת מוכן. למה אתם חושבים ששומעים? למה פתאום יש פריחה לדבר הזה? מתי הסיבה שאנחנו מדברים? אנשים מחכים, אולי בכל הפודקאסט הזה יהיה משהו אחד, זה לא כך שייך, אבל כן שייך, אין לנו הרבה זמן, אני רוצה להגיד לך משהו. מה שאתה עשית לדמות שלך בקופה, איך זה נקרא? קופה ראשית, השישינסקי, איך קוראים לו?
אתה לקחת מישהו זקן, נלעג, מיזנטרופ, מה שאתה רוצה, ואנחנו מסתכלים עליו, ואנחנו איכשהו מתחברים אליו. ואתה יודע, זה לא סתם איזה זקן שבא לסופר והוא דפוק. זה בסך הכל שישינסקי, או איך קוראים לו שישינסקי? אתה לקחת משהו שהיום אנחנו יודעים שבכל העולם יש משהו לאנשים מסכנים שמרגישים באמת שקופים, באמת לבד, המון. ואתה לקחת ושמת במרכז עם כל הדפיקויות שלו. אני חושבת שאתה לא, אתה מודע שאתה משנה משהו. בעצם הצורה שבה אתה, לאן אתה מביא את הדמות הזאת ואיך אתה מביא אותה אליי. עכשיו, בפוסטקאסט, אתה צריך, בקיצור, אתה צריך להקשיב כדי שזה יעשה לך משהו. אני חושבת שאנשים יש להם צורך, שוב, זה גילאים אחרים. תלוי של מי הפודקאסט. כי כשאתה ונדב מדברים, אז זה סוג קהל מסוים. כשאנחנו מדברות, זה קהל אחר. כל אחד יש לו את מה ש... את מה שזה מעניין אותו. יש כאלה שלא מעניינים, יש כאלה שגם יגידו לנו שאנחנו קשקוש בלבוש. אבל אני חושבת שלאנשים יש צורך להגיד, צורך להיות ביחד, צורך לדבר. אנשים רוצים ליהנות, אנשים רוצים להחליף דעות וחוויות, ויש אנשים שכל הזמן בתוך הבליל של הרעש האינסופי הזה, מחכים לשמוע משהו שיגע בהם, שתלן תובנה, שיקח אותם למקום אחר, שיענה להם על משהו, נכון. ושגם יערוק את הזמן שלהם בדרכים, בפקקים. נכון. אז יש... יש כל מיני... אני, את יודע מה? אני לא נותנת לזה חשיבות... גדולה לשום דבר, לא מחשיבה את זה כמשהו נורא חשוב. אני חושבת שהדיבור הוא חלק מאוד משמעותי מהחיים שלנו, ואני חושבת שגם הניתוק של הקורונה, שלא יכולנו להיפגש ולדבר, והכל נשאר סגור ומסוגר, או מנותק, או דרך מסכים, הביא אותנו למשהו אחר. אבל אתה נהנה, נכון, הפודקאסט. גם זה יעבור. אתה נהנה מהפודקאסט? מאוד. מאוד. אני חושב שאני נהנה במקום הזה שאתם מדברות עליו, על לפגוש אנשים שיש לי תירוץ לפגוש אותם. נכון. או לדבר איתם. בלי שאני חושבת את זה, אתה נכנס אחרת מה שאתה יוצא. בכל זאת. מה? אתה נכנס לכל פודקאסט, מביא איתך את כל מה שאתה, אבל בסוף אתה יוצא משהו נוסף. יש לנו המון, השרירים שלנו גמישים, ואחרי כל תוכנית משהו מתרחב, עוד טיפה. ויודעים עוד משהו, ולומדים על עצמנו עוד משהו, ולומדים על אחרים עוד משהו. ומחר נשאר לי עוד 40 שנה, יש לי עוד הרבה לגדול. זה צחיקי, מה? יש לה אימא שלה, תחיית 110, אז גם אני, מה? ושמוני? מוני מושונוב גם ככה היה 100 ומשהו. גם אני. אתה לא אומר, גם אתה, תראה. לא, את מדברת ואני חושב עליי, כי אני כאילו מבין את מה שאת אומרת, כי אני במקום שלך, גם אני... לא מוכן לגעת בגיל, אבל אני אומר, אל תהיה מוכן לגעת, אבל זה לא שזה לא, זה קורה. אבל אין לי ספק. מה פתאום קורה? למה לחשוב על זה? מה פתאום? אני מתכוונת ממשיכה הלאה בכל ישותי, ואני החלטתי שיש העולם הבא. ציפי משכנעת את עצמה. תשכנעו אותי שאין העולם הבא, ואני ממשיכה, מה אני צריך לדעת? אני חושבת שכל אחד ממציא לעצמו את הגלולה שלו, איך להתמודד עם הדבר הזה. אני זה האופטימית היחידה שנשארה לי. זאת הדרך, זה האופטימיות שנשארה. אני חושבת להישאר בכל מצב, אבל... אני עוד גם חושבת לגבוע. אבל אם אתה חושב על הפרופורציה של כמה שנים כבר עברו, פתאום כהרף עין. ואז אני חושבת על השנים שנשארו, שאין לי מושג כמה זה. אני עדיין שמחה להתעורר כל בוקר, או, אני עדיין פה, איזה יופי. שום דבר לא ברור. אבל זה עניין של הרגעה עצמית. אבל אני אומרת, אוקיי, יש לי עוד קדימה. נגיד, 10, 20, 30, 40 שנה, קדימה זה עוד המון זמן. אבל אם אני מסתכלת אחורה כמה שנים עברו וכמה מהר זה עבר, כן, אבל... אז משהו בפרופורציה לא מסתדר, אבל אני לא... אבל דובר במקום אחר, דובר לא יודע להצחיק. אף אחד לא... אני מעריצה את הסיפור הזה שיודעים להצחיק, אני מתה לעשות, אומרים לי, תגידי, אני לא יודעת, אני לא מצחיק, אין לי הסרטים שלי, פה המשפט, שם משפט מצחיקים, אבל איפה הקומדיה? איפה הצחוק? אבל זה לא אומר שבמצב הפרטי שלו זה מצחיק אותו. לא משנה מה, אבל הוא ברגע שהוא יוצא לבמה, הוא כבר לא טוב עליהם, מה עושה לי? אנחנו עושים כאילו תפקיד עכשיו, הייתי עונה לך, אבל אני לא, אנחנו עושים כאילו תפקידים, הייתי עונה לך כי אני יודע.
מה, תגידי. כי הבת שלי עכשיו כתבה תסריט, וקראתי, ואז היא אמרה לי, אבא, זה דרמטי מדי. מדי, מדי. אמרתי לה, אוקיי. ואז היא אמרה לי, אבא, איפה אני יכולה להקליל את זה? ידעתי להגיד לה איפה. זה, יש לזה תשובה. כל דבר איפשהו בדרמה, בדרמה, שם יש פוטנציאל גם לצחוק, צחוק, צחוק. נכון. איפה שכואב שם מצחיק. יש את הרגע הזה שאפשר לעבור אותו. אז לי, אני לא המקום, אבל... רציתי לשאול אתכם, כאילו, אתם מקבלות תגובות על הפודקאסט? כן. בטח. כן. מה, איזה תגובות? ככה זה מוכיח לנו שאנשים רואים את זה. אבל כל מיני תגובות, יש כאלה ש... תגובות לא טובות לא יעיזו להגיד לנו. לא, למה? לי אומרים שפגל, תפסיקי להפריע לצילי. זה גם לא אומרים לך גם? תפסיק להפריע, תפסיקי להפריע לצילי. גם אני מדיבה לדוב עליה, אני אומרת לו תמיד. וואלה. בטח. רגע, איזה תגובות כאילו אהבתם ואתם אומרות, וואלה, נכון. גטו. אמרתי לסגור את הטלפון. אבל זה המחשב. הבנתי. גם הזמן אנחנו בזמן, אני לא יודע. אתה צריך ללכת, מאמי. העניין הוא שגם כשאומרים דברים טובים, אז אני אומרת, באיזה שטויות. כאילו, אני לא, אני ממש לא נאחזת בזה. לא, אני מקשיבה למה שאומרים. אני מקשיבה, אבל אני ממשיכה בשני. אני לא, תראי, סילי, אבל דובל, אתה צריך ללכת. לא עשו ביקורת. דובל ואני די רגילים לביקורת, ולפעמים ביקורת. מה זה לי לא עשו ביקורת? בעיתונות? אתה היית שפוחה בעיתונות? לא, זה לא. לקחו, ערפו לך את הראש בעיתונות פעם? חס וחלילה. זהו, אבל גם שעורפים את... ואנחנו, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אני בלי הנרה מכירה את זה, כן? כל מיני... אבל אני לא אכפת, התערפו את הראש, אני קוראת נורא נורא בזהירות את הביקורת, ואם יש המשפט אחד שאני יכולה להסכים לו, אני אומרת, צודק. אצלי וכל זה... היתר, אני אומרת, פאק אוף. אצלי כל הביקורת הייתה שזה בעצם לא בזכותי. מה, בן? אוקיי. זה לא גרוע. זה משהו אחר לגמרי. לא נותנים את המקום שלי. אבל... נותנים לך. דובל, אתה צריך ללכת להצגה. כן. מה אתה מאחל לנו? רציתי לשאול אתכם מה אתם מאכלות לעצמכם. אמרתי לך. ממשיכות הלאה. לעוד 100. עוד 100. אני די בשוק שאנחנו ב-100. אבל... מי חשב בכלל קדימה כל כך הרבה? נכון, נכון. עוד 100. ועוד 100 טובות. תראה, אבל יש משהו לא לתת לעצמך לאבד את מה שחשוב לך, זה נורא חשוב. וזה... אני חושב שהדבר הכי, הכי, הכי שאני אקח, זה אהבה. אצלי אמרה אהבה. פגשתי עכשיו יועצת כלכלית, כן. ואמרתי לה, אני צריך זה, אני צריך זה, אמרה לי, אתה לא צריך כלום. נכון. אתה יודע מה אתה צריך? אתה צריך שיהיה לך לאכול בית ואהבה. זהו. נכון. אבל זה... גם לקבל את עצמך ולאהוב את עצמך, לא צריכים להתבייש בזה. זה לא, כן, זה נכון, אהבה. נכון, זה לא נרקיסיזם, כן. וזה לא... תורידי את זה. תחבקי את עצמך. תחבקי את עצמך, זהו. היא מסתירה. ציפ, קלה. הנה ככה. זה מה שצריך להיות. שאלה, יותר כשאלה מאשר ליה. הנה, כלך אין את המסה הזאת של הפאק. רואינו באמת. כל אחד רואה, תראה, טוב. דובה למותק. דובה למותק, לך. איזה הצגה? אתה הולך עכשיו להצגה באמת? כן. נוסע לצפון, להצגה. יש לך חשק? מה? יש לך חשק? מה זה קשור? צריך גם להתפרנס. ככה. אין לי חשק לצאת מהבית. כשאני יוצא מהבית זה כבר חגיגה, כי אני כבר בתוך זה. אז רק היציאה מהדלת, וזה נגמר, כי אני הולך למקום טוב. נהדר. אני אצלח מה שאני... ואם אתה עובר דרך עמק ישראל, תרגיש את האושר שאני רק לחשוב על זה. יופי מותק. ביי מותק. תודה רבה, צירה, תביאי תודה לציפי וצילי. תודה לציפי. תודה דובלי, היה נעים מאוד, חגיגה. נתראה בעוד שבוע. ותודה לכל מי שיש לו סבלנות אלינו. נתראה בעוד שבוע. ביי. ביי מותק.